משתתפי העונה הגיעו זוגות-זוגות, כולל אגב מונדה ואדריאנו, למרות השמועות על הסכסוך. בניגוד לעונות קודמות, הרייטינג לא היה משהו, אולי בגלל שאת התוצאות, כולם ידעו מראש. ראיתי את הגמר של אמזונס, היה נחמד מאוד. אפשר להתרכז בנו. אתה זוכר במרוץ המיליון, אתה דבר איתו על הגמר של אמזונס? עמית ורז גל הם הזוכים הגדולים של העונה החמישית של המרוץ למיליון. בסופו של דבר, אבא ובן לא היה. אחרי העונה ארוכה ומלאת תהפוכות, הבן והאבא הכי מפורסמים בתעשיית הריאליטי גרפו לכיס מיליון שקלים. עמית ורז, אתם הזוג שהגיע במקום. הראשון. זה המתמודד הכי מבוגר אי פעם שזכה במרוץ למיליון. בכל העונות של ארצות הברית, של אוסטרליה, 27 עונות שם, 20 שם, אסיה, לא יודע איפה, לא היה דבר כזה. זה לא נתפס מבחינתי. עוד 5 שניות ואז אתה עושה לי. איך עשית את זה? גיל 60 הוא אלוף, באמת, רק לפרגן לו. שפו, שמגיע מגיע, מזל טוב. מה זה, עמית, לקחו את זה כל הכבוד להם, אין ספק. וזה מה שיזכר בסוף, שבן ואבא שלו ניצחו את המרוץ למיליון 5. אני האודישן הראשון שלי למרוץ למיליון לפני איזה 5 שנים, הלכתי עם אבא שלי, הגענו לאודישן, עברנו לשלב השני, ואז החלטנו שאנחנו לא נלך. אז זה תמיד היה חלום כזה קטן ללכת עם אבא שלי. אתמול בערב התכנסו הפיינליסטים והרצים שלא הפילו לגמר לצפייה משותפת במשדר החגיגי. ככה כל הגמר של המרוץ המיליון, לא? עכשיו, מי ישמע, מישהו זכה פה סך הכל במיליון שקלים, זה לא... אתה אומר את זה מקינה, בוא. נכון. האמת, אנחנו מאוד מקנאים, כי הודחנו רגע לפני הגמר, וזה הכי כואב בעולם, באמת, עצור, אבל אנחנו שמחים בשביל רז ועמית. למקום השני והמכובד הגיעו צמד המטולטלות, לי וטל. אנחנו נקפיץ אותם. פחות מיליון, אבל המון המון גאווה וכוח. אנחנו עופות על עצמנו, הכל בסדר. מקום שלישי? שני, שלישי. זה the same. כמעט אותו דבר. כמעט. האמת היא שלא בטוח שאלקס וג'וזי שהגיעו למקום השלישי הסכימו עם טל. מה קורה? ערב מדהים. ערב מושלם. קודם כל, המקום השני זה הכי מבאס. כי זה הכמעט וזה... זה האמצע. זה פה. המקום השלישי זה כבר פה. אתה רואה קלצה כבר, זה סבבה, אתה לא מתקרב. אבל... שמע, אנחנו... גאים. אני גאה. כן. וגם הוא גאה. אנחנו פשוט גאים. בעצמנו. זה גאווה מטורפת. כן? להגיע לגמר, קודם כל. ז'תן. וואי, לתשובה שאתה מקונה. ג'וזי ואלכס אלופים, חזקים, תותחים, הביאו את הצבע למדינת ישראל, אני חושבת. אבל למרות ההתרגשות בנקודת הסיום, לא כולם הופתעו. כבר לפני חודשיים, בעיצומה של העונה, הסתובבה רשימה שחשפה את סדר ההדחות. היה איזשהו אס-אמס שהסתובב, לא כולו היה נכון, חלקה יותר נכון. הנה, היה גורם הפתעה היום. הנה, היה גורם הפתעה. בום! בום! פגיעה! כמו שהמרוץ למיליון, ואני בלילוש פה, בגמר. אלכס, שמו אותנו שלישית! התבלבלת. האמת שזה היה ידוע מראש לכולם. בגלל ה-SMS המפורסם. בגלל ה-SMS המפורסם. אתמול גילינו את זה, ואני יודע שהיו פה ודיברו. עד הרי, אנחנו לא ידענו באמת, לא היינו בטוחים, סליחה, באמת, עד אתמול. ואני עד עכשיו לא מעכל. זאת אומרת, חבר'ה, ראיתי את זה, זה ריגש אותי, אבל לא, אנחנו לא מעכלים. אני לא מעכל. אז מה, מי שרץ הכי רחוק הולך לעשות עם המיליון? את כל הכסף ייקח מרגל ויקח את אשתו היקרה לטיול בעולם. כמו המרוץ, רק בלי משימות, ישאיר לי צ'יפ קטן לירח דבש כהבטחתי לרייצ'ל היפה, ושהנה, מגיע לו, אני הולך עם הניצחון. אתה מבין אבל שהוא עושה לך סיבוב, הרי בסופו של דבר זה יחזור אליו. לא, לא חושב, יש לי עוד 4 ילדים. הוא עוד יקבור את כולנו, ואני אומר את זה למצלמה, הוא עוד יקבור את כולנו, אז אל תרמוז שיוריש לי את זה עוד 10 שנים, כי זה לא יקרה.